thể là super haba ng grocery. Oh my god, ang ganda. Doritos. Ayan, lumabas na kami ng supermarket. Ito naman yung sa labas niya, ang laki. Ayan. Ayan yung supermarket. Wow! Nakalakalakalabi ko. ערב טוב ומבורך, בשעה טובה ומוצלחת, בסימן טוב ובמזל טוב, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, עם הרבה אהבה, עם הרבה מחיאות כפיים, מגיע לחתן ולכלה. ברגע כמרגש ומיוחד זה, שערי שמיים נפתחים לפני חתן וכלה. נישא את כפינו אל שבשמיים, ונאחל לכם מתוך רגש ומתוך תפילה. שנישואיכם יהיו מאושרים ומדהימים, חייכם עלו אור ושמחה, שהאהבה ביניכם תמשיך לפרוח כמו שהיא פרחה עד היום, עם הרבה אושר, אהבה, אחווה, שלום וריהוט. תזכו להקים בית נאמן בישראל, במדינת ישראל, ואת ביתכם בעזרת השם ימלאו צחוקם של ילדים, לנחת ההורים המאושרים המדהימים, אשר עמלו וטרחו עד היום, הורי חתן, אורי קלה. וכעת אני רוצה עם הרבה אהבה, עם הרבה מחיאות כפיים לחתן ולכלה, וכמובן אורי חתן, אורי קלה. לפי בקשת החתן והכלה הם אמרו לא פעם ולא פעמיים, ואמרו בצורה הכי יפה שיהיה.